אנחנו נמצאים פה במחסנים של חברת צוראל. אנחנו סוף סוף עומדים לפני המשלוח הגדול, אתם רואים חלק קטן, המחסן מלא בציוד שאנחנו הצלחנו לאסוף ולרכוש בעזרת התרומות שלכם, בעזרת ההסתדרות הרפואית העולמית שהתגייסה לטובת העניין, בזכות הרבה מאוד חברים, ואנחנו נמצאים דקות לפני המסע על המסעיות של הנגלה הראשונה שתגיע לפולין ומשם לאוקראינה, ללביב. אנחנו מאוד מאוד מתרגשים. אני חושבת שזאת זכות גדולה של כולנו לקחת חלק בלזרות טוב בעולם ובקונפליקט המטורף שאנחנו נמצאים בו. אנחנו צריכים אתכם עוד, אנחנו מתכננים גם את הנגלה הבאה, ובאמת זה הזמן להודות לפרופסור ציון חגי, לפרופסור ליאוניד אידלמן, וכמובן לגבי גינו שריכז את כל העסק, ולהירתם לטובת הנושא הזה. זאת באמת זכות התרגשות. זה רק עצוב שזה לצורך זה, אבל אני חושבת שצריך לדעת שהרופאים מכל העולם מתגייסים למען עמיתיהם באוקראינה. אז תמשיכו לעזור לנו, ואנחנו נמשיך לעשות את מה שאנחנו יכולים לטובת הנושא.